התזתי אותך בעיני המוות, שלרגע הסב את פניו. מי ייתן שעצימת עיניו תהיה לך נצח מאושר. זה מה שלימד אותנו הבשר ביתי, להמשיך את עצמנו בבשר. כשתתחילי לדבר, אולי אגלה בקולך את מה ששיריי ניסו לעצור. אני מצפה לך בלי פניות, כמו התארכה עונת האור, ויש פנאי להתגלות מגוף אימך. אלמד אותך ללכת, אם תלמדי אותי לחיות. אני חושב שאני מכיר בספרות העולם וגם בספרות העברית כמה גברים שכתבו שירי אהבה נהדרים לבנותיהם. חתרני אולי במובן הזה שהאינטימיות בעידן המודרני היא דבר שהשירה נלחמת עליו. משום שכל מה שהחוץ העולם הגדול עושה הוא להדביר את הדיוקן שלנו, האישי, המשפחתי, הרגשי, בשלל סוגים של רעש. ובמובן הזה השירה הזאת נלחמת על המקום שבו אב יכול לשוחח עם ביתו. אגב, השירים הללו החלו הרבה לפני שהיא נולדה. כל הספר הראשון בשנה הראשונה לחייך זה תיעוד של תהליכי ההיריון. הספר נחתם חודש לפני שהיא נולדה. אחרי כן, כשראיתי כבר אם יש לי עסק, אז הוצאתי ספר שירים חדש שנקרא שירים לדר, שזה היה כבר תיאור של הדמות הלכה למעשה, התנהלותה בתוך העולם, הרגשות, ההתפעלויות, החרדות וכו'. השירים הם איתותים, כן, או מסרים בבקבוק, או איתותי מורס, או איזה, אבידן קרא לזה תשדירים, כן, מלוויין ריגול. ואנחנו מאותתים לעולם, ואנחנו מקווים שאי שם יש חייזרים שגם קוראים אותנו ויחזירו לנו איזה איתות, כן, ואז אולי אנחנו ניצור איזה קומונה חדשה של קוראים כותבים. תראי, זה תמיד בסופו של דבר טכני, זאת אומרת, המארג הנפשי זורם לתוך דבר שהוא אומנות מילולית, אנחנו מביאים את עצמנו במילים, והסידור של המילים, אני תמיד נוהג לומר בסדנאות לאנשים, תראו, מה זה משורר טוב, במה הוא יותר טוב מאחרים, הוא פשוט מסדר את המילים יותר טוב על הדף, זה כל הקונץ, כן? אין בזה שום דבר אחר, כן? פטרקה מסדר סונטה על הדף יותר טוב מסונטיר אחר. אז זה העניין, וזו טכניקה, אלה כלים, אתה יכול לרכוש אותם, אתה יכול לשלוט בהם, אתה כמובן, כל אחד, כן, בדרגת הכישורים שהטבע העניק לו. אם אני חושב על משוררים שאני באמת באמת אוהב, אז הייתי מונה שניים, ריינר מריה רילקה הגרמני ו-W.H. אודן הבריטי, שני משוררים שאני מכיר אותם מגיל מוקדם מאוד, 16-17, ומלווים אותי כל החיים ועוד לא התייאשתי. לו אני מסוגל לכתוב שיר אחד כמותם, הייתי מאושר, אבל הם גאונים ואני רחוק מזה. השפה הראשונה שאליה אני התוודעתי הייתה פולנית בבית, וכשיצאתי אחר כך יותר מאוחר לגן ולבית הספר, ידעתי או למדתי שיש עברית בחוץ, וקניתי לי את, אני חושב, את השליטה הראויה בה. אבל לא, אני חושב שבמובן מסוים אולי החסכנות של השירה הפולנית, אולי האלגנטיות של השירה הפולנית, אבל אני תרגמתי משוררים גדולים, אין לי אספירציות כאלה, שמבורסקה היא משוררת קלת פרס נובל, היא משוררת בקנה מידה עולמי, ואני משורר ישראלי סביר אני חושב, אבל לא צריך להגזים כן בערכי, ולכן אם הושפעתי במשהו זה באיזה סוג של תפיסה, גם של פרספקטיבה נכונה על החיים, על השירה, מה תפקידה של השירה בחיינו, שמבורסקה אומרת שהיא לא יודעת מה היא שירה, אבל היא נאחזת בזה כבמעקה גואל.
מבחינתי שירה היא תמצית החיים, מטעם החיים. אני זוכר שאפילו פעם הלכתי לדיאטנית והיא שאלה אותי על מה אתה לא מוכן לוותר. וכמובן התכוונה איזה סוג של מזון. הוצאתי ספר שירים קטן מהכיס, אמרתי, בלי זה אני לא יכול לחיות. היתר, אפשר לוותר בקלות רבה.